בסדר, לא רק ביקורת יש בתוכנית הזאת, מבטיחים. לקינוח אנחנו רוצים להגיש לכם מבט מרגש, באמת, אל הצד היפה שבנו הישראלים. כן, לא שכחנו שיש כזה, למרות כל מה שאתם חושבים עלינו, העיתונאים. החגים הם פשוט הזדמנות נהדרת להיחשף אל הצד הזה, והשבוע רצינו להתעכב על פרויקט קולינרי שמקיף משהו כמו 5,000 איש שמבשלים ערב החג בהתנדבות מלאה, לא לעצמם, לא רק לעצמם, אלא למי שלא יכול להכין את ארוחת החג לעצמו. ניב גלבוע יצא להכיר ולטעום את פרויקט הכרובית. אמא! אז הם יעשו 4,000 שקיות כאלה. וואו, כמה כבר הכנת? אני לא ספרתי, יו, אתה נתחיל עוד. מישהו אבל צריך לספור, לא? לא. איך תדעו שהגעתם ל4,000? שגמרו השקיות. מרכז חולון יום רביעי, רגע לפני החג. שבט הצופים הזה עומד להפוך למטבח של מסעדת שף לפני סרוויס ענק. ביומיים הקרובים יצאו מפה יותר מ-25,000 מנות, עוף וקציצות, דגים, סלטים, מתפודים ועד אנטיפסטי, לא פוסחים על אף מרכיב. הירקניה שלנו שם, יין אנחנו גם נותנים למשפחות, הרבה דגים. לא רע, לברק יפני. נאווה, מי בעל תקן מבשל? אני צריכה 2-3 מבשלים שהתחילו לפתוח... בראש המטבח עומדת השפית הראשית, קוראים לה רבית היללי, אבל עשרות אלפי משפחות ברחבי הארץ מכירות אותה רק בשם הקוד רבית כרובית. צריך לחבר את הגז, שיתחילו את הנורים לעבוד. המגשים האלה צריכים לשטוף ולנקות אותם, הם הגיעו מהצופים. יש שום, יש פטרוזיליה, עגבניה, גם בגזר, מה שבא לכם, פפריקה, מלח, שמן, חומץ, כל מה שאת צריכה לדגים נמצא כאן. בזמן שרובנו מקטרים על הסלט שנאלצנו להביא לחותנת, המשימה שלה בפסח שאפתנית מעט יותר, להאכיל את כל מי שלא יכול להאכיל את עצמו. הרעיון הוא שאנחנו לא נותנים כסף למשפחות ולא נותנים מצרכים יבשים, והקהל שלנו הוא לא משפחות שחסר להם כסף, אלא משפחות שלא יכולות פיזית לעמוד ולבשל. איך זה התחיל? לפני 8 או יותר, 9 שנים כמעט, הייתי סטודנטית בירושלים, שהוא לא משנה צהריים, ישבתי, קראתי איזה מגזין חתונות, ראיתי שאנשים מוציאים על פרחים בחתונה, 6,000 שקל, 7,000 שקל, ועל איפור וזה, אמרתי, וואו, בן אדם שטוב לו עושה כל כך הרבה בשביל עצמו, כי אמרתי, טוב, מה הבא שיהיה לי משהו טוב או כיפי, אני אעשה בשביל אחרים. אחרי איזה שבועיים היה לי חבר חדש והתלהבתי וזה, והיה חג שבועות, אמרתי, מגניב, זה הזמן לעשות. כאילו it's a sign, ועשיתי, והחלטתי לבשל ארוחה למשפחות שהכרתי מבית חולים. ודרך חברה וזה, וידעתי שהאמא מאושפזת, אמא חד-הורית, אין מי שיבשל, וכסף לא יעזור להם. מה בישלת? מה הייתה ארוחה חלבית לשבועות, עשיתי רביולי גבינות ולזניות וזה, וככה תליתי מודעות בפקולטה, וכל כך חיכיתי שמישהו ישתף פעולה. באמת התקשרה מישהי ואמרה לי, אני אכין לזניות, ואחר כך עוד מישהי, וביחד האכלנו 6 משפחות, ובראש השנה עשינו 12 משפחות, ואחר כך 14 ו-16 ו-20 ו-30 ו-100 ו-200 ו-500. והיום אני לפעמים מחכה שיפסיקו להתקשר. זה של לוד? זה תל אביב. כל זה רק תל אביב? כל זה אנשים עכשיו שמבשלים? לא, אלה אנשים שמקבלים. וואו. אבל כל זה רק תל אביב? רק תל אביב, כן. זה המון. בהיריון, בחודש החמישי, רבית בת ה-33 היא רופאה מתמחה בפסיכיאטריה, שהופכת מדי פסח לשבוע אחד לסוג של אליהו הנביא. דף תדרוך לנהגים, דף תדרוך למקבלים, דף תדרוך ברוסית אם המקבל הוא דובר רוסית. כל זה דפים של איזה חבילה יוצאת, לאן יוצאת. והאמת היא שזה באמת אופרציה, כי אני יודעת שיש לי קשישה אחת שהיא חולת צליאק בחדרה, ואני צריכה שהאוכל שיגיע אליה הוא ללא גלוטן. אוכלים או לא אוכלים קטניות, חולי סכרת, לא חולי סכרת. גלת כושר. גלת, כן, מקבלים, גלת, כן. כאילו אנחנו, אם אנחנו עושים עד הסוף. איפה זה ימינה בימינה? הנה זה שם, פה, במקרר. זה ביצים קשות? כן. את הכנת? גם. מה דחסתם באוטו שלכם? דחסנו מצרכים יבשים, פירות, ירקות, מצות. את שמה את זה פה, ואז מורידה, ואז את לא עושה כלום, ופה את שמה קערה. אני צריכה מים, בלי?
מתואמת רגע להגיד לי אם חסר מלח, פלפל, משהו? או לא? מחכים לך שתאכל. אני לא. שתיתם, למה לא? לא, אנחנו לא עושים פה טעימות. היום לא עושים טעימות. או שאני איתם באמת ואיתן ביקורת? ברור. טעימות. טעים, נכון? כן. בתנאי שדה, מעולה. אשכנזיות עושות אוכל. הולכים לקבל דגים, כולם, זה פילה דג, הולכים לקבל קציצות בשר ורוטב, הולכים לקבל עוף בתנור ואורז ואנטיפסטים, תפוחי אדמה וסלט ועוגות. יש לנו 4,000 עוגות כאילו בדרך כלל, זאת אומרת מכל מנה יש לי 4,000, וכל אחד יקבל אחד מכל אחד. עם השנים פרויקט כרובית הפך למפורסם. היום עובדות סוציאליות כבר פונות לרבית ומעבירות רשימות לקראת הפסח. מהר מאוד היא הפכה למפעל שמעסיק אלפי מתנדבים מדי חג. אנשים שבמשך שנים תרמו מצרכים יבשים לעמותות וחיפשו דרך ישירה יותר לעזור למי שלא מסוגל. זה עבודה נראית לי מטורף, אבל זה כמויות שכאילו זה לא נתפס מה שקורה פה. זה לא יאומן. פשוט מדהים, אבל איך האנשים תורמים ונותנים מכל הלב, זה פשוט מדהים. הנה עוד מישהו שהקדים. בבקשה. כמה שעות אתה במתחם הזה הולך לעבוד בעצם? זה נראה לי 22 שעות. כאילו מה, עד יום שישי בבוקר? שישי בבוקר, כן. עכשיו אנחנו רביעי. בהתחלה, אנחנו עוד לא התחלנו. אתם הולכים לישון בכלל? איך זה עובד? מה יקרה בשעות שואל שאלה בלילה? מאוד קשה. אם הנגלה למחר תהיה מוכנה, כבר היום בלילה, אז אני אלך לישון. אם לא, נשאר פה. לא עדיף לתרום איזה 100 שקל לאיזה ארגון? לא, ממש לא. הם כל כך מתרגשים, הם כל כך מעריכים את זה, שחוץ מהחיוך הזה, אתה לא צריך כלום. זהו, זה החג שמח הכי יפה שיש. מה את אומרת על רבית? כרובית? רבית כרובית, מה איתה? איפה היא? הרס"ר. מי זאת בכלל? אין לי מושג, אנחנו הגענו לפה רגע, איך את יודעת זאת רבית? אני באמת, הגענו לפה משמועות, ואין לי מושג אפילו מי זו. עכשיו זה נגיד פעם, לא יודעת, 30 שנגיד עושים את זה, ומפעם לפעם אז הרבה יותר אנשים שומעים, הרבה יותר אנשים רוצים. אני לא פונה לאף אחד, זה לא פרויקט של שיחות יוצאות, אף פעם לא ביקשתי ממישהו להשתתף, אנשים מתקשרים ואומרים, שמעתי, אני מאוד מאוד רוצה, ואנשים בחול שמעו ורצו לתרום כסף, ואנשים בארץ, וכאילו זה די, יש הענות של, אני חושבת, בערך 10,000 שותפים כל חג. יש לי באוטו 2 סירים מאחורה, זה בקרטון, אתה יכול להקפיא אותם? זה היה 4 פעמים בשנה, ראש השנה, סוכות, פסח, שבועות, וכשהתחלתי התמחות אז כבר ויתרתי על סוכות, כי זה היה תרומת, אז 3 פעמים בשנה. כמה מנות יש פה? ולא רק בשבט הצופים עובדים אל תוך הלילה. זו השנה הרביעית ברציפות שמשפחת נבו מהיישוב גמזו מסתערת על הפרויקט כאילו אין 9 ילדים בבית. זה פה הכל צירים ציצות, בצד הזה, ואני אראה לך את המטבח השני. אם כבר, היא מגייסת אותם ואת 300 השכנים שלה ביישוב. אני מגלגלת איזה 1,000-2,000 קציצות כבר. לא יודעת, אני כבר מגלגלת מתוך שינה. כל זה משפחה אחת עשתה בבית שלה. כמה מנות יש פה? מלא, אני לא יודעת להגיד לך, כאילו. 74 מנות הם אמרו. מה נשמע? כי כל המשפחה, כמו שאתה רואה פה בבית של אפי, כל הידודס, מגיל צעיר ועד מבוגר, הנה הבן שלי המתוק שביל, מתגייס לבוא לעזור לי להביא את הדברים, ומעיין עוזרת, ובעצם כולם שותפים בכל המושב. הבית של אפי מכונה בסלנג הפנימי הסניף הכשר של פרויקט כרובית. זהו רק אחד מ1,000 בתי אב שיומיים לפני החג שולחים את הילדים לאכול משהו בחוץ, ונעמדים שעות כדי לבשל אוכל שכלל לא יאכלו בעצמם. אסף אברמוביץ' מראשון לציון הוא מבחירי מערך ההפצה של הפרויקט. סוחר בשוק ההון, שבמקום לסייע לאשתו לנקות את הבית, רגע לפני החג הוא נכנס לאוטו, מדליק את הווייז ויוצא למלא מקררים. את רובית הכרתי כששמעתי אותה מדברת בגלי צהל עם רזי ברקאי. פרסמה את הטלפון שלה, ישר התקשרתי, אמרה סיפרה שהיא מראשון במקום. זה בכלל היה איזשהו מקרב. ובפעם הראשונה עליתי לירושלים עם 450 קילו ירקות. ומאז הכל היסטוריה, נראה לי. בבקשה.
אתה משה? שלום. פה? בבקשה. תודה רבה לכם. אנחנו רק שתינו. היא לא יכולה לזוז את הידיים, היא לא יכולה לגמרי. 15 שנים, תראה שנפוצה. תרגישו טוב, חג שמח. יודעת שאנשים אמרו לי שהם פה, כי הם מרגישים שהם התמכרו לדבר הזה. איך אתה מסביר את זה שאני 8 ויותר שנים עושה את זה? כאילו, זה ים עצבים, ים מתח. באמת, המון כאב ראש. למה אני, לא יודעת למה אני עושה את זה, באמת שזה סוג של התמכרות. אתה תמיד אומר, טוב, עוד פעם אחת, עוד חג אחד. הנה, זאת הגברת. נעים מאוד. נעים מאוד. הם אמרו, הם לא יודעות מי, אתם רק שמעו עלייך. איך קוראים לבת שלך? זה מעניין. כבר כמה שנים שהיא מבטיחה לעצמה שזו הפעם האחרונה. אבל אז מתקרב עוד חג, ואל מול המחשבה שיש מי שאינו מסוגל לטרוח על אסירים, היא מוצאת את עצמה, כמו גם את 5,000 המתנדבים שלה, נכנסים שוב לשבוע בלי שינה. תגידי, זה שיש כל כך הרבה מנות כאן, אתם בעצם מה, עוזרים למדינה לא לטפל בנזקקים? כן, זה קצת מרגיז, אבל כן. וכל שנה אנחנו גדלים עוד ועוד ועוד. אני המתנגד. מה, אתה כאילו אומר מה, לשים איזה סטופ? אני חושב שזה קצת מוגזם. זה הרבה מעבר ליכולות של אנשים פרטיים. אבל הנה, מצליחים בסוף, אתה יודע, דוחקים. כן, אבל חס וחלילה, שלא נפעול לפשוט, מה שנקרא. אתה גם לוקח סיכון ככל שאתה מגדיל את זה. בכל זאת, הכל בתנאי שדה. אתה לא מאכיל כבר 50 משפחות. אי אפשר להגזים. אבל נראה לי שהיא לא תוכל לעצור לעולם. אם יהיה לה 20,000 גם... כי היא משוגעת, כן. הקרובית. בוא אני אגיד לך מה לקחת? יש סיכוי אולי שתעזבי את הרפואה ותפתחי ביזנס מזה. לקח לי 2 לעשות פסיכומטרי, להתקבל לרפואה, ללמוד 7 שנים רפואה, לעשות התמחות. עשיתי אינסוף תורנויות, לא נראה לי שאני מחפשת הסבה מקצועית, אבל אני בטוחה שלכולם יצא מתישהו בחיים לתרום 10 או 20 שקלים או 100 שקלים לאיזה משהו. והם לא מתמידים, הם לא חזרו לאותו מקום לתרום עוד פעם 100 שקל, אז מה משאיר אותם בפרויקט? 20 חגים, והם עובדים קשה, אנשים נכנסים למטבח, עובדים 6-7 שעות ומכינים, משהו משאיר אותם לעשות את זה. הרבה מאוד פעמים, והם נהנים מזה ושמחים, והסיפוק הוא פי כמה מלתרום 100 שקל, למרות שהם תרמו יותר זמן ויותר כסף, ואני כאילו מכריחה אותם לתת יותר ממה שהם התכוונו, אבל הם גם מקבלים כל כך הרבה יותר, זה נותן הרבה יותר מאוכל. כל כך הרבה אנשים מקסימים וישראלים יפים, אבל